עומר, שב. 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 נו. היי. שב. לא. לא. אוי בבוי. לא. דת העבודה, דת העבודה, אנחנו אשכנזים כולנו. כן, מפלגת העבודה היא דת הסוציאליזם שלנו מסוים. מנהיג מפלגת העבודה, גם בפנטהאוז של מוח, ב$40 מיליון. מפה זה מתחיל, מפה זה נגמר. לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? לעבור לצרי של בן צבי. זה שלי. אנחנו נסיים את התוכנית עם עוד מוסד שמלווה אותנו עד היום, ושנחנך רשמית בשנת 64, קמפוס אוניברסיטת תל אביב. בואו נראה. שנת הלימודים האקדמית נפתחה באוניברסיטאות זה שלי. אוי ואבוי. בקמפוס אוניברסיטת תל אביב. איי! אתה נושך אותי. לא. איי! תיזהר, תיזהר. תסרוקות קצת אחרות של הבנות. כאן בתחילת לימודים ועכשיו מצלמים קמפוסים בשביתות. באמת קצת, מה שאנחנו רואים זה מין... מה-60s כבר, פירות לחיים, יושבים על הדשא ולא עושים כלום, לא עובדים נורא. מה אתה עושה? לא, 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 לא. משהו רציני ודווקא מהצד שלי הירושלמי. עם כל הכבוד לתל אביב, האוניברסיטה זו אוניברסיטה עברית,